אנחנו קוראים בפרשת לך לך. ששרה אימנו לוקחת שפחה מצרית, הגר המצרית שפחתה, ותיתן אותה לאברהם אישה, בעלה, לא לאישה. היא לא ילדה ילדים, אז היא נותנת לבעלה אישה אחרת, השפחה שלה, כדי שהיא תוליד עבורה ילדים. ויבוא אל הגר ותהר, ותראה כי הרת, ותקל גברתה בעיניה. התחילה לזלזל בשרה. למה? אומרה שאמרה שרה זו, אין סתרה כגילויה, בחוץ היא נראית צדקת, כל העולם חושבים צדקת, אבל כנראה שזה לא נכון. שלא זכתה להיריון כל השנים הללו. אם היא הייתה צדקת, אלוקים היום תהיה להיריון, ילדים. ואם אין לה, סימן שהיא לא צדקת, היא מתחפשת לצדקת, מעמידה פנים. אני נתעברתי בי הראשונה, עובדה, שלי יש ישר הריון. אז היא התחילה לצחוק עליה, להתנשא עליה, שכפחה על גברתה. ויאמר אברהם אל שרה, הנה שפחתך, בידך עשי לה הטוב בעינייך ותעניה, שרי ותברח מפניה. שרה אימנו ענתה אותה, עד כדי כך שהיא ברחה מהבית. אומר רש"י, ותעניה שרה הייתה משעבדת בה בקושי, עד כדי כך שהיא ברחה מהבית. כותב כאן הרמב"ן, דברים מאוד קשים, שרק רמב"ן יכול לכתוב כאלה דברים. ותעניה שרה היא ותברח מפניה, חטאה אימנו בעינוי הזה. אתם שומעים? מה ששרי עשתה להגר זה חטא גדול. למרות שהיא לעגה לה, צחקה לה, וגם אברהם בניחו לעשות כן. אברהם שראה ששרה מענדה את הגר והוא שתק, הוא לא מנע את זה, הוא גם כן חטא חטא גדול. ושמע השם אלוניה, ונתן לה בן שיהיה פרא אדם לענות זרע אברהם ושרה בכל מיני עינוי. הבנתם? מפחיד. מפחיד. אם אנחנו רואים עכשיו את כל מה שהישמעאלים עושים לנו, זה כתוב כאן. זה כתוב בדברי הרמב"ן. איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. כל דבר יש לו סיבה. אין דבר שאין לו סיבה. אומר הרמב"ן, מה שהישמעאלים עושים לנו כל הצרות, זה הכל בגלל העונש על זה. אז תראו, עד איפה, של לפני 3,500 שנה, יותר. שרה אימנו ענתה, אברהם שמע ושתק, וכל שיש בידו למחות, אמרו חז"ל ואינו מוחה נתפס באותו דבר. אם אדם יכול למנוע את השני ולעשות מעשה רע, הוא לא עושה, הוא הופך לשותף. כל שיש בידו למחות ואינו מוחה, נעשה שותף לדבר. אז כשאנחנו שואלים, מה כל הצרות שעושים לנו כאן הערבים? ורבינו חיים ויטל כבר כתב את זה, לפני יותר מ-400 שנה. שהצרות והעינויים שהערבים עושים לנו זה יותר מה שכל הנוצרים. אבל למה? למה? אחר כך אומר לה הנביא, הנך הרה ויולדת בן. מההיריון הזה שיש לך מאברהם יוולד בן. הוא יהיה פרא אדם ידו בכל ויד כל בו. בסדר, יכל ללכת לעשות צרות לכל מיני עמים אחרים, לא.
שתראו איפה דיק דוקדין, אשר לא יאומן ולא יתואר. שבן אדם עושה למישהו טובה, הוא מביא גואל לבני בניהם. יכול להיות עכשיו לילדים שלו, לנכדים שלו, בעוד 1,000 שנה יהיה טוב. וזוכר חסדי אבות. זוכר חסדי אבות. אני הקראתי לכם פעם, ולא עכשיו הזמן לקריא את הכל, שמה שפוטין טוב ליהודים ברוסיה, 1,000 שנה לא היה כזה דבר. כל השליטים למיניהם, מהצארים ועד לקומוניסטים, צרות נוראיות, עינויים נוראים לכל היהודים. מה שהיום פוטין לא נותן לאף אנטישמי להרים את הראש ברוסיה. לא נותן. מתי שפרצה כאן המלחמה, שם, בקפקז, מקום שייך לרוסיה, התנפלו על מטוס, חיפשו ישראלים, חיפשו יהודים, עשו פוגרום בשדה תעופה, עכשיו 55 איש עומדים למשפט. פוטין נתן הוראה לחפש את כולם, יש מצלמות, ולהעמיד את כולם לדין. בעבר אף אחד לא עשה דבר כזה. ופעם בנאום, לפני כל ראשי הקהילות ברוסיה, הקראתי פעם את הנאום, הוא אמר בגלל שהוא מתי שהוא היה ילד קטן, משפחה רת יהודית, שגרה בשכנות להורים שלו, התייחסה לה באופן טוב, יפה. ההורים שלו כל היום בעבודה, נתנו לו אוכל, לפעמים קנו לו אפילו חולצה, זה ימים קשים מאוד, תחילת שנות ה-50 משולי. בשבתות הזמינו אותו גם הביתה לאכול אוכל טוב, קדום. אז בגלל זה, ככה הוא אמר, אני אוהב את היהודים, אני לא אתן לפגוע באף יהודי. תראו עד כמה בן אדם אחד, עושה טובה לבן אדם אחר, עד כמה הקדוש ברוך הוא משלם. זה הכל הוא, הקדוש ברוך הוא מסביר סיבות. ולהפך, תראו. אפילו גוי, גוי. חס ושלום. אסור לך, אתה, אם הוא רוצה להרוג אותך או להכביש לך, ברור שאתה צריך להתגונן. זה יסוד ביהדות, אתה גם לא רגיחה שכם לא רגוע. אבל אין לך שום צידוק לענות אותו. לעשות לא רע. אני זוכר שהתחילה כאן פעם מלחמה, מלחמת לבנון השנייה. ואמרו לי, פתאום אני רואה בן אדם עובר, וניגש אליו זה שמנקה את הרחובות בעירייה. זה ערבי אחד שזה מטאטא. וביקש ממנו, תזיז את המכונית. אני רוצה לנקות. פתאום זה אברך. הוא כנראה סופר, היה לו ביד מגילה שהוא באמצע כתיבה שלה. התנפל עליו, מה אתה תגיד לי להזיז מכונית? וכנראה שהוא בעל תשובה, כי הוא תנאי כמו מתאגרף מקצועי. אתם יודעים מה זה מתאגרף מקצועי. הוא התחיל להכניס לו מכות, ולפי הקפיצות, מתאגרף מקצועי, הוא קופץ לפני שהוא מכניס את המכה. יש צורת התנהגות של מקצוען. פירק אותו. הלא אבל רשתי אליו, אמרתי, אתה יכול לזרוק את המגילה שלך בזבל. אתה לא ראוי להיות סופר. ולא יהודי, מה אתה הולך מרבית לבן אדם על כלום? מה הוא עשה לך? הוא פתאום ככה נבל, תקפל בעלה. מה הוא עשה לך? לא הזיק לך כלום. וכיש לך להזיז את המכונית בשביל שהוא יתעתת את הכביש. זה אתה צריך פתאום להתחיל. מה אתה תגיד לי? הוא היה נסער במלחמה שהתחיל מלחמת לבנון. אז הוא היה בטרנס. ושפך את חמתו עליו, זה עבירה מאוד חמורה. מאוד חמורה. תראו, עדיף, הקדוש ברוך הוא מדקדק. עדיף רמב"ן לפני 750 שנה. מה שאנחנו רואים, שמע השם אלוניה, נתן לבן שיהיה פרא אדם לענות זרע אברהם ושרה. לא את הזרע של 8 מיליארד אנשים, שיכולו לענות את ההודים, אני את היפנים, לא, לא. זה הכל עונש מידה כנגד מידה. בכל מיני העינוי. ואנחנו לצערנו ראינו את הכל מיני. ראינו. אז שאנשים לא ישאלו למה. למה? לכל למה יש הסבר.
כמו שציינתי בראשית דבריי, רק רמב"ן יכול להגיד משפטים כאלה ומילים כאלה. גדול הדורות, לא גדול הדור. זה לא קם כמותו. מכאן אנחנו צריכים להסיק. בכל מקרה, יש אנשים חושבים שלילד שלהם מותר להם להרביץ. לא. אני לא אומר, אתה לא המוחלט, כמו שהם אומרים. כל דבר צריך להיות לבן אדם חושבן. גם אם צריך זה בקלות, יחסית חינוכית וכדומה. אבל ויענה אסור לענות, ותענה אסור לענות. אפילו צער בעלי חיים. מי לנו גדול מרבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. שכל הכלל ישראל, כל התורה של ישראל עומדת על ששת סדרי משנה. ולא קם כמותו. ממשה רבינו עד רבי יהודה הנשיא, לא קם אדם שלם כזה. אבל לא פעם אמר לעגל איזה מילה לא יפה, לעגל. העגל הבין משהו, נפגע משהו. היה הולך. ואיזה עגל שרצו לקחתו לשחיטה, ברח וכאילו התחבא תחת החליפה של רבי יהודה הנשיא. אמר לו, לך, כי לכך נוצרת, בשמה נוצרת, שחדו אותך. אמרו בשמיים. מה? ככה אתה מדבר על עגל? אתה לא מרחם עליו? יבוא עליו ייסורים. שנים, שנים ארוכות. רבי יהודה הנשיא סבל מייסורים נוראיים. מי יודע כמה מיליון ומיליארדי תפילות שהפכו לרפואתו ומי שברחם. מי יודע כמה מיליוני, מיליארדי מילים של תורה למדו אותו, כל הכלל ישראל, זה לא עזר לו. כי הוא אמר מילה לא טובה, לעגל. אז תארו לכם מה עושים לבן אדם שאומר מילה לא טובה לחברו, לחברותה שלו, לאשתו, או לכל אדם אחר. תראו עד איפה סביבתו נשרה מאוד. מתקדק עם צדיקיו כחוט השערה. תבין? עד איפה? עד שפעם אחת השפחה עשתה ניקיון בבית ומצאה חולדה שמלית הגורים. היא באה לנקות, מה זה הבית של הנשיא? כל אדום. רב יהודה הנשיא אמר לה, מה, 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 מה הולך כאן? מה את עושה? אמר לו, מצאתי כאן איזה חולדה שמלית הגורים. אמר לה, תחזיר אותה למקום. רחמה ולכל מעשה וכתיב. פעם באה, תדאגי שלא ייכנסו, תסתמי את החורים, את החלונות, כן. אמרו בשמיים, אם הוא מרחם על בעלי חיים, ירחמו עליו, והוא יתרפא. כל הרופאים, כל הרפואות, כל התפילות, כל התורות, הכל לא עזר לו. מילה אחת שהוא אמר, תחזיר את החולדה הביתה, זה ריפא אותו. תבינו, אפילו על איזה עגל, אפילו. סביבתו נסרה מאוד. איש פשוט לא יקבל כזה עודש. כי גודל האדם, גודל דקדוק הדין עליו. אז קודם כל, הרבה פעמים אנשים רואים צדיק, בא עליו איזה מחלה, איזה צרה, איזה ככה, וחושבים, מה זה צדיק ורע לו? אז תדעו לכם שיש לזה סיבה. אפילו דבר כזה. דיבר פעם למישהו, שם פעם למישהו, כדומה. אז הקדוש ברוך הוא מנקה אותו בעולם הזה עם ייסורים שלא ייקח איתו לעולם הבא. ייקח. וכגודל האדם, כגודל של אברהם אבינו ושרה שאין להשיג יותר גדולים ממלאכים. אז תארו לכם כמה זה ריבית והצמדה. שאנחנו משלמים היום את מה שאמרו אז. ככה כותב רובן. ככה. כי כל אחד ישאל, למה כל הערבים האלה דווקא על היהודים? למה הם לא הולכים על הסינים, על היפנים, אני יודע על מי, איפה שהם נמצאים? שאלה הזו שאלתי להרבה מומחים, מה שנקרא, מומחים במחון. אף אחד לא ידע לתת לי שוב. אבל הרמב"ן יודע. הרמב"ן אומר, כתוב בתורה ותעניה. ואברהם אמר, קחי אותה, תעשי לה כתוב בעינייך. ואל תראה, היא הרוויחה את זה. ותקל גבירתה בעיניה. לא. גם אם מישהו עושה לך רע,
ביידיש אומרים שיפול על ידיים של מישהו אחר. מה שמגיע לו, אלוקים ייתן לו. הרבה שלוחים לו למקום. אל תהיה אתה השליח. אל תגיד, אי, כזה רע, כזה פושע, הוא עשה לי ככה, ועשה לו ככה וככה, אז אני עכשיו מחזיר לו. בוא. יש דין ויש דיין. יש דין ויש דיין. מה שמגיע לערבי הזה, לגוי הזה, הוא מטפל בו, תשאיר אותו. הצור תמים פה או לא, כל דרך המשפט. אתה לא צריך להיות התליין, השוטר, הפורע. אנשים חושבים, ממש הם כופרים. הולכים לזה כפרים של ערבים, קוראים לזה תג מחיר. הם עושים ככה, אנחנו נחזיר להם ככה. מי שמכם? יש שוכן ערוך. אנחנו חיים לפי שוכן ערוך. שוכן ערוך לא מינה אותך להיות השוטר שלו. אלוקים יש לו מספיק שוטרים בעולם. שרתיו רוחות, אש לוהט, מלאכים, תעזוב. תעזוב. תראו, מי לנו גדול מאברהם ושרה, עד כמה סובלים. כל דבר שאדם עושה, חזון איש כותב באיגרת, מנעוריי למדתי כל מעשה שאני עושה, לבחון אותו עם ארבע חלקי שולחן ערוך. אז מי שלא יודע ארבע חלקי שולחן ערוך, שאנחנו לא יודעים, תלך לרב, תשאל אותו. תלך למורה הוראה, תשאל אותו. לעשות את זה או לא לעשות. ואסור לאדם ליטול את הדין לידיו בשום מקרה. חזון איש ציווה לפרסם בימיו מודעה. יד רשעים תגדר. לא ניתנה הרשות להפעיל כוח אלא רק לבית דין. ככה היה מעשה בימיו. קמו כמה אברכים, אני לא אזכיר את השמות שלהם. זה מדובר שנת 50. קראו לזה המחתרת החרדית. והם ראו מכוניות שנוסעות בשבת, הלכו מוצא שבת, חתכו להם את הצמיגים. או הון יאש כאן. והתחילו המשטרה והשבק, כל לחפש, ותפסו את עצום משפט. וחזון איש פעם יחידה, אחת ויחידה בחיים שלו, שהוא אמר שהוא הרשה לפרסם מודעות בשמו. דרך הכוח היא לא דרך התורה. דרך הזרוע היא הכלי של הרשעים. והתורה מותר רק לבדין, להחליט מה מותר לעשות ואסור. ולא כל אחד יחליט בעצמו. זה אנשים יעשו קנאות דתית. לא בשביל כסף או ככה. לא קנאות אישית הרביצו להם. עקרו להם את הזיתים. מהחזון יש לב של בית דין. תראה. אם בית דין מוסמך שגדולי תורה לפי שולחן ערוך יגידו לך מותר לך לעשות את זה. יגידו לך אסורה את זה. אל תעשה. כל דבר. עד כדי כך, אומר רמב"ן, זה שלא כדין. היא צחקה עליה, זה לא מתיר לה לענות אותה. ומכן אם תארו לכם, אלפי שנים, הקדוש ברוך הוא שומר דבר כזה. אלפי שנים. אז אתה רואה, פלוני, הוא הבן של איש סובל, אתה שואל למה אלוקים עשה, מי אתה בכלל? יש לך את כל הנהלת חשבונות שלו? אצל הקדוש ברוך הוא שהנהלת חשבונות מדויקת. לטוב ולרע. לטוב ולרע. עד שבא רבינו אריזל וגילה גם את כל העניין של גלגול נשמות, אבל בתורה בלי גלגול. שומר חסד לאלפים. ומצד שני הפוך, גם עושה דין לבניו, לבני בניו וכדומה, אם ממשיך בדרכו וכן הלאה. זה מה שצריך הרבה זמן להתאמץ, רבותיי. הרבה, זה לוקח הרבה שנים. עד שבן אדם משנה את כל התוכנה של המוח שלו. הוא מבין שאצל הקדוש הוא כל העולם מתנהל בחשבון של אלפי שנים. אלפי שנים, יסוד האמונה, יסוד האמונה. הצור תמים פעולו ככל דרכיו משפוט. כל אמונה ואין עוול. אז שאנחנו רואים את כל מה שהערבים עושים לנו, אין עוול. הרדת מרמב"ן למה לפני 750 שנה. תבינו עד איפה.
בדברים ארוכים הם כתובים גם בזוהר וכל הדברים, כל העניין הזה. אבל הלכה למעשה לגבין, כל אחד ייזהר עם המעשים שהוא עושה, ולא פחות מזה עם המילים שהוא אומר, שהכל יהיה בחשבן, וכל ספק. שבל. כמו שאומרים ספק ברכות, להקל, ספק דיבור להחמיר. ספק דיבור להחמיר. יש לך ספק אם להגיד או לא להגיד, לעשות או לא לעשות, לדעו חז'ל, כל ספק שיש לך, שב ואל תעשה עדיף. שב ואל תעשה עדיף. אם לא, אתה צריך לקבל דעת תורה לפני זה. דעת תורה, כמו שאומר חזון איש, מי שיודע ארבע חלקי שולחן ערוך. מי לנו גדול, מהסטייפר לזיכרונו לברכה. גדול הדור היה. אני זוכר, פעמים רבות היינו באים לשאול אותו שאלות, אמר, אתה צריך ללכת לשאול בן אדם שבקי בארבע חלקי שולחן ערוך. אני לא בקי בארבע חלקי שולחן ערוך. אתה רוצה, אמר לי, תלך לחתן שלי, הרב אלישיב, הוא יודע ארבע חלקי שולחן ערוך, תשאל אותו. וכך גם הוא שלח מכתבים, התוארים שהוא כתב על הרב אלישיב אלעסי, שהיה אברך צעיר. כתב לו שאלות, מה, ככה, ככה, מה אתה אומר? לא ידעו. עד כדי כך. אדם צריך לבדוק את זה. לא מה שאתה חושב ונראה לך, והוא אמר לי, והיא אמרה לי, וככה, וביותר מזה כל מיני תגובות אימפולסיביות. רוצים. זה שהוא ערבי או גוי, זה לא מצדיק שתעשה את זה. זה מה שאנחנו רואים כאן. אנשים חושבים, הוא ערבי והם ערבים והם הורגים אותנו, ורוצים, הוא עשה לך משהו. לא, אז אסור לך, הכל יש משפוט. לך תשאל מוירו רוי, מוץ, דיין, מותר לי או אסור לי. לא תקבל את ההחלטות. זה נקרא, אדם שיש לו יראת שמיים. יש לו יראת שמיים. יש לו יראת שמיים. הוא יודע שאם הוא יעשה משהו לא טוב, הוא שלם על זה עם ריבית דריבית. זה לא דבר קל, להכניס את זה לראש, כשכל העולם מתנהג אחרת. כאן נבחן האדם. כאן נבחן. איך אתה מדבר עם אשתך, חז"ל אמרו אדם דת בכוסו, בכיסו ובכעסו. איך אתה מתנהג כשאתה כועס? איך? אתה יודע, קשה לך, כאן בא אחד אברך להתייעץ איתי, הוא יודע על עצמו שהוא נכנס לכעס, והוא מתחיל להגיד לאשתו ולילדים, ומשתגע גם. מה הוא יעשה? הוא לא יכול, הוא יודע, הוא לא יכול להשתלט את עצמו. אמרתי לו שאתה מרגיש שהטמפרטורה עולה, המתחום מראה לך שהטמפרטורה עולה, תברח מהבית. וככה הוא התחיל לעשות, וחזר השלום. חזר השלום. אתה יודע שאני עוד מעט יהיה פיצוץ, ויברח, כמו יוסף, ויברח. וזה כתוב ברמב"ם ובכל מקום. אל תגיד אחרי זה לא יכלתי להשתלט. זה יהיה טוב פעם ראשונה, אולי שהיית בן שבע או בן שש. אבל עכשיו כבר אתה יודע בדיוק מה יקרה. התרמוסטט יעלה, החום יעלה, והדוד יתפוצץ. יש. איזה הוא חכם, רואה את הנולד. זה לא ישמש לך תירוץ של הקדוש ברוך הוא, שמע, ירגיזה אותי, הוא אמר לי וקרא לי וזה, והייתי לחוץ, והייתי ככה, תעזוב סיפורים. אדם מועד לעולם, הוא חזר. אדם מועד לעולם, בין ער בין ישן, זה קרה בו וכמה. אתם רואים, לומדים פרשה שלפני 3,500 שנה, אז מבינים מה קורה ביום.
חושבים שבשביל להבין מה קורה היום צריך לקרוא את פרשננו ופרופסורנו ובטיח. הם לא יודעים כלום. הנה, פסוק אחד בתורה מסביר לך בדיוק את מה שקורה היום. שם יזכנו, יביא משיח צדקנו, ונזכה לגאולת עולמים.